יש שאלות ששלחתם אלינו. דרכי ההתקשרות איתנו מופיעות עכשיו על המסך. אתם מוזמנים לכתוב לנו ואנחנו נשתדל לענות. ואנחנו מתחילים. מחקר חדש מגלה שהסובלים מבעיות במערכת העיכול יכולים להיעזר בקנאביס. ועל כך נדבר עם דוקטור תמנה נפתלי, מנהלת השירות למחלות מעי דלקתיות בבית החולים מאיר. שלום לך, דוקטור נפתלי. שלום, שלום. באיזה בעיות מערכת העיכול אנחנו מדברים? על איזה מחלות אנחנו מדברים? לפני שאנחנו מדברים על הבעיות, צריך להבין שהקנאביס, כשהוא עובד, הוא מתלבש על מערכת קיימת בגוף, שהיא המערכת האנדוקנבינואידית. כן. זו מערכת מאוד מאוד חשובה, ואיך אנחנו יודעים שהיא מאוד מאוד חשובה? כי היא נשמרת לכל אורך האבולוציה, מהעכבר הכי ראשון עד לבן אדם, המערכת קיימת אצל כל היונקים. ואם היא קיימת, כנראה יש לה תפקיד חשוב. מה שאת אומרת זה שעצם העובדה שיש לנו במוח ובגוף ובהרבה מאוד דברים קולטנים לקנאביס, זה אומר שיש מערכת שמופעלת על ידי... כן, שהגוף לא סתם יצר את הקולטנים האלה, כמו שיש לו מערכת אופיאטית, של אנדורפינים, של מורפינים טבעיים, עם קולטנים למורפינים טבעיים. נכון, נכון. והמערכת הזאת נמצאת גם במערכת העיכול, ויש לה תפקיד מאוד מאוד חשוב בביסוד של פעילות מערכת העיכול. היא מבססת את התנועתיות של מערכת העיכול, היא מבססת את העיבוד של שומנים על ידי מערכת העיכול, ויש לה חלק... כשאת אומרת עיבוד של שומנים, את מתכוונת לספיגה שלהם? גם ספיגה שלהם וגם צבירה שלהם בגוף. וגם הרצון לאכול אותם. כי על המערכת הזאת יש חלק גם במוח. כן. ואנחנו יודעים שקנאביס מגביר תיאבון. הוא לא רק מגביר תיאבון, הוא גם מגביר הנאה מאוכל וגם רצון לאכול. וזה החלק המרכזי של המערכת הזאת. אבל יש לה גם חלק של החלק של תגמול. של החלק של תגמול, נכון. עם דופמין. נכון, ותחושת הסיפוק מזה שעשית משהו. ויש לה גם חלק שהוא בתוך מערכת העיכול עצמו, שמפעיל את מערכת העיכול עצמו. וזה מפעיל גם את התנועתיות של המערכת. למעשה, מה שקנאביס עושה, הוא עושה איזה ויסות עדין של כל המערכת. קצת מגביר, קצת מקטין, קצת משנה, ויסות ברמה עדינה. ובדרך כלל מה שהאנדוקנבינואידים עושים, הם מורידים את הפעילות. רק נגיד, אנדוקנבינואידים זה הקנבינואידים הטבעיים שיש לנו בגוף, נכון. לא למי שצורך קנאביס. לא, יש את זה לכולם. יש את זה לכולם, אוקיי. המערכת הפנימית של הגוף, והתפקיד שלה זה לכוון את הפעילות של מערכת העיכול, בדרך כלל בכיוון של האטה. אז גם בוושט, גם בקיבה, גם במעי הדק, מה שהמערכת הזאת עושה זה מאיטה את התנועתיות של המעי. והיא גם מגבירה הפרשה של נוזלים לתוך המעי, והיא גם... מונעת דלקת, מקטינה דלקת. כן, יש לחלק מהקנבינואידים, יש השפעה אנטי-דלקתית. בדיוק. ולכן היא יכולה להשפיע בעצם בכל רמה ורמה, החל מבעיות בוושת, דרך בעיות בקיבה, עד לבעיות במעי וכן הלאה. אז למשל, בוושת ניסו לבדוק האם קנאביס יכול לעזור לאנשים שסובלים מתסמינים של רפלוקס. שיש להם מצב שחומצה יוצאת מהקיבה ועולה לתוך הוושת. ומה שראו שקנאביס למעשה עושה ההפך. הוא מרפא את הסוגר התחתון של הוושת, הוא מאפשר לחומצה... ואז הוא מגביר את החומציות. בדיוק. אז החומצה בורחת יותר בקלות מהקיבה למעלה, ואז בשביל זה זה כנראה לא מוצלח. לעומת זה יש אנשים שסובלים מבעיה בקיבה, חוסר תנועתיות של הקיבה. שבאופן עקרוני אנחנו היינו מצפים שקנאביס, מאחר והוא מאית התרוקנות קיבה, יכול אפילו להחמיר את הבעיה הזאת. אבל יש לקנאביס את הפן השני שהוא משפיע על בחילות. ולכן הוא דווקא יכול לשפר את הסימפטומים של האנשים האלה ולשפר בחילות. כן, אבל כשאנחנו מדברים על קנאביס כתרופה או קנאביס כחיצוני, לא אנדוקנבינואידים, אנחנו מדברים על למעשה 150 סוגים שונים של קנאבינואידים, של חומרים נכון קנאבינואידים. מאוד. כן. שאנחנו מכירים בעיקר את ה-THC ואת ה-CBD, את בדיוק, את החומר שיש לו השפעה יותר, יותר פסיכוטרופית, והשני יותר מרגיעה, או יותר... גם יותר אנטי-דלקתית. יותר אנטי-דלקתית, כן, ויותר אנטי-דלקתית. אני תמיד אומרת, אני ממשילה את זה למכונית, להגיד קנאביס זה כמו להגיד אוטו. בדיוק. אז זה יכול להיות מיני-מיינור, וזה יכול להיות סמי-טריילר. ויש המון המון סוגים של קנאביס, יש גם המון צירופים של כל ה-150 קנאבינואידים שהזכרת, ולכל אחד מהם יש תפקיד אחר, וזו כנראה גם הסיבה שהמחקר תמיד מניב לך תוצאות סותרות. ותמיד אתה תוציא מחקר שמראה א', המחקר שמולו מראה ב'. הדיברת גם על מה שהאנדוקנבינואידים מאיטים טיפה את המערכת. כן.
כן, אבל אם אנחנו מדברים על קנאביס חיצוני, יש את האינדיקה ואת הסטיבה, שהסטיבה הוא יותר מגרה, יותר מעורר, ואז אינדיקה יותר מרגיע. אבל זה ברמה המרכזית, זה במוח. אבל למשל, אם אנחנו מדברים על זה שקנאביס יכול להיות טיפול טוב להקאות, והשתמשו בזה למשל בחולי סרטן שמקבלים כימותרפיה, וזה הוכח כיעיל, יש לנו מצד שני את העובדה שצרכנים כבדים של קנאביס סובלים ממה שנקרא הייפרמזי סינדרום, שזו תופעת לוואי קשה של קנאביס, שאנשים שמצרכנים כבדים סובלים מהקאות מרובות. ומה שמעניין בתופעה הזאת, שמה שמרגיע להם את זה זה מקלחת חמה. יש הרבה תיאוריות למה, אבל זה הסיפור הקלאסי, זה בן אדם שבא לחדר מיון, אומר, אני מקיא כל הזמן, כשאני עושה מקלחת חמה יותר טוב לי. ואז צריך קצת לחפור באנמנזה, ואתה מגלה שהוא צורך קנאביס בכמות גדולה, והפסקת צריכת הקנאביס מרגיעה את זה. אז הנה דוגמה לאיך הקנאביס יכול לעשות דבר והיפוכו אצל אנשים שונים, בתנאים שונים, מפני שהקנאביס הוא לא אותו דבר. אז איך באמת, בואי ספרי לנו על המחקר שלכם. אז אני בדקתי בעיקר קנאביס ממחלות מעי דלקתיות. שזה מחלת קרון וקוליטיס קיבית. כן, וזה שוב, מפני שאם קנאביס מעי תנועתיות וגורם לספיגה יותר של נוזלים והוא אנטי דלקתי, אז אנשים שסובלים מכאבי בטן ושלשולים ודלקת, זה הגיוני שזה יעזור להם. נכון. ויש הרבה חולים שמדווחים שהם לוקחים קנאביס ואכן הסימפטומים שלהם מאוד משתפרים. כולל אפילו שיצאו עכשיו שני מחקרים גדולים בארצות הברית, שלקחו קבוצות של אנשים שמקבלים קנאביס, קבוצות של אנשים שלא מקבלים קנאביס, עם מחלת מעי דלקתית, והראו שהמטופלים שבקנאביס סובלים מהרבה פחות סיבוכים. הם פחות צריכים למשל הזנה תוך ורידית. הם פחות צריכים אירועי דם. הם פחות צריכים ניתוחים. אז כקבוצה, המהלך שלהם יותר טוב. עכשיו, כשאתם בדקתם, אני מניח שאתם בדקתם הרכב מסוים, הרכב שכל הרכב שהוא מורכב, הרוב בהרכבים שאתם בדקתם היה של THC או של CBD, אני מניח של CBD. אז תלוי באיזה מחקר, במחקר הראשון שהתחלנו, אז אמרנו נצלם את המצב בשטח. אנשים מדווחים שכך וכך עוזר להם, אנחנו נעתיק את זה למחקר. נראה מה הם לוקחים. בגלל זה במחקר הראשון נתנו קנאביס באישון, וזה היה קנאביס של תיקון עולם מזן ארז, שהוא עשיר ב-THC. כן. ואכן ראינו שיפור סימפטומטי מאוד גדול, אבל זה בעיקר היה שיפור סימפטומטי, ואנחנו לא בדקנו אותו. סימפטומטי, כלומר לא השפיע על מהלך המחלה, אלא רק על התלונות על הסימפטומים. במחקר הוא לא בדקנו, בדקנו רק תלונות. אוקיי. וראינו שהתלונות מאוד השתפרו, אבל אז באמת נפתחה השאלה, אז מה באמת קורה בפנים? אז שהתלונות השתפרו זה יפה, אבל האם הדלקת בפנים השתפרה? ואז עברנו למחקר שני, שבו עשינו כמה שינויים. קודם כל אמרנו, אנחנו לא אוהבים את העניין הזה של אישון. עישון זה לא בריא בכל, לכל דבר ועניין. בעיקר שגם מרבבים את זה עם טבק. זה בכלל, כן. אבל אפילו בלי להרבב עם טבק, שזה מיותר לגמרי בצריכת קנאביס, אין שום סיבה להרבב עם טבק. אבל הכנסה של פיח לריאות זה לא דבר טוב. אנחנו כרופאים בטח לא רוצים לעודד את המטופלים שלנו שיעשו את זה. ואז נתתי להם את זה בשמן. אז נתנו להם את זה בשמן, וגם בנינו הרכב של שמן שהוא עשיר ב-CBD ואני ב-THC. כדי להשיג כמה שיותר אפקט אנטי-דלקתי. ושוב ראינו שיפור סימפטומטי מאוד יפה בחולים האלה, הרבה פחות כאבים, הרבה פחות בחילות, הרבה פחות שלשולים, תחושה כללית יותר טובה. יש גם הבדל שבאישון ההשפעה מופיעה אחרי רבע שעה, וממשיכה לתקופה יחסית קצרה. נכון. בשמן, ההשפעה לפעמים לוקח לזמן שעה, שעה וחצי להגיע. אפילו יותר. כן, אפילו יותר או שעתיים. וההשפעה היא למספר גדול של שעות. נכון. כלומר, מבחינת ההיגיון במחלות של דרכי העיכול, ההיגיון הוא באמת לתת את זה בשמן ולא באישון. נכון מאוד. בעיקר אם אתה רוצה להשיג אפקט אנטי-דלקתי, שהוא אפקט ממושך. מתשך. וראינו שאכן החולים הרגישו הרבה יותר טוב, אבל כשבדקנו את באנדוסקופיה, עשינו להם קולונוסקופיה, וחיפשנו לראות מה קורה במעי, אז לא ראינו הבדל. עכשיו השאלה למה לא ראינו הבדל, יכול להיות שבדקנו מהר מדי, כי הקולונוסקופיה הייתה 8 שבועות מתחילת הטיפול, אולי זה מהר מדי, ויכול להיות שזה גם באמת לא עושה הבדל. כלומר, אנחנו לא יודעים אם אנחנו עוזרים לחולה לשפר את מצבו מבחינה בריאותית או רק מבחינה סימפטומטית. נכון. אבל גם לטפל סימפטומטית בדיוק, זה חשוב מאוד, בעיקר בחולים האלה. בעיקר בחולים, לפי הקריטריונים של משרד הבריאות היום, נותנים את זה לחולים שלא הגיבו לשום טיפול אחר. אז חולה שבאמת אין לך פתרון בשבילו, הלגיטימי לתת לו משהו שאולי לא מרפא את המחלה, אבל לפחות מאפשר לו לתפקד. בוודאי. ולמשל, במחקר אחר ראינו שהחולים שמקבלים קנאביס, באחוז יותר גבוה, הולכים לעבוד.
ודאי טוב. כן, ודאי טוב, זאת אומרת, מתפקידים יותר טוב. אם הם משלשלים פחות ויכולים להיות יותר עצמאיים, אז הם גם יכולים ללכת לסרט יותר, וללכת לקולנוע, להצגות יותר, ולעבוד יותר, ולא להיות... נכון, הם יכולים לתפקד. לתפקד יותר טוב. אתם ממשיכים, אני מניח, את המחקרים האלה? אנחנו ממשיכים את המחקרים האלה. כרגע אנחנו מתרכזים במחקרים שמשתמשים בעיקר ב-CBD, מכיוון שאין לו אפקט מרכזי, אנחנו בכל... אין לו אפקט מרכזי, כלומר הוא לא משפיע על המוח, הוא לא משפיע על התודעה. נכון, הוא לא גורם למה שנקרא סוטול. כן. ומכיוון שאנחנו מעדיפים משהו שלא ישפיע על התודעה ולא ישפיע על המוח, אנחנו משתלים לראות אם אפשר מה-CBD להפיק את ה... הבעיה היא שבארץ אין CBD טהור, זה הכל, ההרכב הכי נמוך, עד כמה שאני חושב, זה THC-3 ו-CBD-20. כן, ואלה שמשרד הבריאות נותן, נכון. כן. נכון. ויכול מאוד להיות שצריך באמת להוציא את ה-CBD מחוץ לפקודת הסמים, כמו שקיים בהרבה מדינות בעולם המערבי, כי ה-CBD אין לו השפעה פסיכודלית, אין לו השפעה פסיכואפקטיבית, ויש לו כן את ההשפעות על הרגעה, על שינה, נגד דיכאון, אנטי-דלקתית וכל הדברים שציינת. נכון מאוד, ובאמת אין סיבה שזה יהיה בפקודת הסמים. למרות שהצד השני הוא שבאמת מה שיש בארץ, אם מותר לי למתוח מילה של ביקורת, אני חושבת ששחררו פה את הקנאביס הרבה יותר מדי מהר, בלי שיהיה בסיס מחקרי באמת מוצק. כן, אבל אין בשום מקום בעולם בסיס מחקרי, ומבחינה זאת אני חייב להגיד שאנחנו היינו במדינה שלנו פורצי הדרך, ובכל העולם משתמשים בתורה של משרד הבריאות ללמוד את השימוש. זה נכון, אבל זה שאין בסיס מחקרי, זה לא סיבה לא לייצר אותו, צריך לייצר אותו. כי אנחנו כרגע, מה שאנחנו עושים, אנחנו מחלקים, בוא נגיד, שום תרופה אחרת לא הייתה משווקת ככה על הבסיס המחקרי הזה. הבעיה גם במחקר היא שעם אותו הרכב, אותו הרכב של פרופורציות שבין ה-THC וה-CBD, כל חולה מגיב אחרת, ומסתבר שגם הזן והגנטיקה היא שונה. כלומר, אני יכול לתת את אותו הרכב מחברות גידול אחרות לאותו חולה, והוא יגיב אחרת. כנראה הסיבה היא... ובעבר שזה היה לפי חברות, היה אומר, אני, התרופה הזאת, ירושלים, פתח תקווה, רומא, היא לי טובה. ושנתנו בדיוק את אותו הרכב של חברה אחרת, היא הייתה לו לא טובה. אז זהו, שזה כנראה לא בדיוק אותו הרכב, כי מסתכלים רק על ה-THC ועל ה-CBD, נכון. ויש כנראה עוד את ה-150 החומרים האחרים שאמרת. האונטוראז', האפקט של המטריה, כן, כן. ה-150 החומרים האחרים שהזכרת, כן. שכנראה גם ההרכב שלהם והיחסים ביניהם הם מאוד בעלי חשיבות. וזו עוד סיבה למה מאוד מאוד חשוב לעשות מחקר, כי אתה עושה פה דברים שבעצם אתה לא יודע מה אתה נותן ומה עושה. אנחנו מגלים יותר ויותר, לא אנחנו, אני ואת, אבל המדע, ובעיקר גם בארץ, בעיקר בטכניון, דדי וכל אנשים אחרים, מגלים ומכירים יותר ויותר קנבינואידים, ואני מניח שבעתיד אנחנו נדע ששילוב של X קנבינואידים הוא טוב לדרכי עיכול. כמו שאנחנו יודעים ש-CBD טוב לדרכי עיכול, ו-CBD טוב לאפילפסיה, ו-CBD טוב לדברים אחרים, ו-THC יותר טוב לכאב או דברים מסוג זה. כן, אז המחקר השני שאנחנו מנסים לעשות, אנחנו רוצים לבדוק מחוץ לגוף האדם, בתנאי מעבדה, זנים שונים של קנאביס, שאנחנו יודעים בדיוק את ההרכב שלהם, ולראות איך תאים בצלחת מגיבים לתאים האלה, לקנבינואידים האלה, ואז אם אנחנו נמצא איזשהו הרכב שהתאים בצלחת מגיבים לו הכי טוב, נוכל אותו לקחת לניסוי קליני ולראות, בטח. במקום לנסות 150 זנים שונים, שאם תנסה את כולם לא תגמור לעולם. מרתק. מקווה שתצליחו. תודה רבה. מה שלא יהיה, אם אפשר לעזור לחולים, זה כבר טוב. נכון. ובעיקר עם חומר או עם הרכב, שהוא הרכב פחות, נגיד, משפיע על, מבחינה נפשית ויותר משפיע מבחינה גופנית. תודה רבה לדוקטור תמנה נפתלי. תודה רבה.